שיר לאסירי בתי הסוהר כתבתי שיר על אסירי בתי הסוהר והראיתי אותו לאבי. אמר, מה יעזרו השירים לאסירים? ומה לנו כי נזלזל בצדקת הסוהרים והשופטים והמחוקקים? אמרתי, על המאסר שלנו אני כותב אבא, יום יום אני חוזר לתא, ממתין לרמיזתו של סוהר מרוחק. אם ירצה, אכבול ידי באזיקים. אם יבקש, אתחנן לפניו לחופש. במכות על סורגי החלון. אמר חלומות השיר מפיך מדברים ואתה עצמך עומד מחוץ לחומת הכלא. אני לא הולדתי בנים למאסר בן. אם תרצה אשלח אותך לפקולטה למשפטים ואולי תהיה שופט במקום שירים תכתוב גזרי דין להקל על כאבי העולם. אמרתי אבי שאני בנך לא הולדתי לי הורים לפחד והכלא גדול משנינו סוגר על שנינו הנה מסמן לך עכשיו הסוהר שתסרב להכיר במאסרך שתבקש לו לצאת את גבולות התא אמר אם כן אסירים כולנו בבית כלאו של אלוהים בני כולנו עבדיו אך מה החוקים והמשפטים כולם צודקים ואין אחד שלא יחטא האם שכחת אמרתי, את הכלא הזה בני אדם בנו, אבא, ויום יום אנחנו עוזרים להם להמשיך בבנייתו, להוסיף אגפים, להציב מצלמות, עוד מעט כבר אינם זקוקים לסוהרים, יפטרו את כולם ואנחנו נמשיך לשמור על עצמנו. אני לא אלך לפקולטה למשפטים, אך כבר החלטתי להפסיק לכתוב שירים. אמר, כיצד החלטת? הנה כבר הודעתי לאורך כל המסדרון באגף שלנו בבית הסוהר כי הבן שלי כותב שירים ליום השחרור. כבר לומדים שכנינו את השירים ומזמרים. אמרתי, אני שומע, אבא, אבל לא את שיריי הם מזמרים. אלה הם שירי הסוהרים. מהיום אני אכתוב גזרי דין להתחרות בגזריהם, אכתוב פסקי דין להתחרות בפסוקיהם, אכתוב לך ולאמא מכתבים מתאי, בהם אבשר כי השחרור לא יבוא, גם לא בימי נכדיכם, המאבק ארוך ממה שיוכלו לתאר השירים, כשלו כל השירים. <אז> תודה רבה.